עוברים עכשיו לשימון ריקלין בכיכר הבימה בתל אביב. מה שלומך, שימון? אהלן, בסדר גמור, מה שלומך? מצוין. יפה מאוד, פתיח ומתחילים. ערב טוב לכם, ברוכים הבאים לתוכנית שלנו, ריקלין ושוט, כאן מלב תל אביב ליד הבימה. נתחיל לפני הסיפור שהבטחתי לכם, אנחנו נתחיל בעניין אורי זקי, שהיום הוא יום השוויון, כלומר היום והלילה היום, זה הפעם האחרונה שהם שווים באורך שלהם עד הקיץ. מעכשיו זה בעצם היום הרשמי שמתחיל הסתיו. אתה מתרגש לקראת הסתיו? אני קודם כל תמיד מתרגש משוויון. שוויון זה נושא מאוד חשוב. אפילו בזה הוא לא מצליח בלי פוליטיקה. וגם, נכון. פשוט וגם מדהים. וגם נשבר לי מהקיץ, בכלל הקיץ okay. הקורונה הזה, אני מברך על הסתיו ומקווה שיהיה בו גם כן חיסון אז לקורונה. דיברת, אז דיברת על שוויון, בוא תראה איך מפנים חרדים בהפגנה. אתה בטח יודע איך מזיזים מפגינים או מפנים אותם, את המפגיני בלפור. לא משתמשים ברימוני הלם, אני מקווה שהצופים שלנו רואים את זה. תגובתך, אורי, להבדל בתגובה בין פינוי של מפגינים חרדים לבין פינוי של מפגיני בלפור. יש לנו פה נסיכים ולא נסיכים, החרדים זה אזרחים מסוג ב'? אני שנים אומר שיחס המשטרה עומד בהתאם לאוכלוסייה שעומדת מולה. עכשיו, הייתה אלימות משטרתית גם בבלפור, אני נגד כל אלימות משטרתית. אני לא זוכר שם רימוני אלם, אני זוכר שהתבכיינתם על המכתזיות, אתם הציבור הראשון שוויתרו להם על מכתזיות בפיזור הזה. רגע, אבל שאלת, אתה רוצה גם תשובה או שאתה רוצה? כן, ברור. אז ההתייחסות שלי, אילו היו שם ערבים, גם זה לא היה נגמר ברימוני הלם, אלא גם בירי ממש. לצערי הרב, משטרת ישראל נוקטת בשיטות אלימות לפיזור. אבל היא מפלה, אתה מסכים? כן, היא מפלה קודם כל הערבים, כמה שיותר זרות ממנה, אם זה היה מפגין ריקלין, בכלל לא היו עושים לו כלום. זאת אומרת, השמאלנים הם מדרג הכי גבוה. לא קשור לשמאלנים. לא מכתזיות, זה רק מלטפים את זה. מי ששירת בצבא, דברים כאלה, זה יותר מדבר אליהם. אני יודע ששירתי בצבא. אני יודע. טוב, עכשיו אנחנו נגיע גם לסיפור שהבטחתי לעוקבים שלי בטוויטר. בואו נראה קודם כל את הציוד של בועז גולן. בועז גולן רצה, ביקש לדעת עם מי היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט נפגש. ואנחנו רואים, אתם רואים את הציוד. מנדלבליט סרב, חוק הגילוי, הנאות, ששרים, חברי כנסת כלולים בו, היועץ המשפטי לממשלה שלנו הוא משהו אחר. יש לו גם הרבה תפקידים. אבל הערב הזה אני רוצה לספר לכם שיש לו אפילו עוד תפקיד שאתם לא יודעים. תדעו לכם, צופי היקרים, שהרבה מהסיפורים שאתם שומעים על בית המשפט העליון ועל שופטי בית המשפט העליון, באים מי? מנדלבליט! מנדלבליט! עכשיו תשאלו אותי למה מנדלבליט, שהוא חלק ממערכת החוק, חלק מערכת אכיפת החוק, לכאורה לפחות. עומד בראשה. אוקיי. זה כך נגזר גורלנו. למה דווקא הוא יעודד וייתן רוח גבית מאוד חזקה, גם בדיבורים וגם במעשים, נגד שופטים בבית המשפט, אלא באמצעות כל מיני פרוקסי. באמצעות שליחים שמגיעים לעיתונאים. למה שמנדלבליט יעשה את זה? והסיפור הוא כזה, אורי. תגיד לי מה דעתך, נעשה מעבר לשמאל וימין. סיפור אומר שמנדלבליט לא רוצה שיתקפו רק אותו. הוא רוצה שיווצר מצב כלפי בית המשפט העליון שכל מערכת החוק נמצאת תחת התקפה. ואם תוקפים גם אותו וגם את שופטי בית המשפט העליון, המצב הוא מופרע שאנחנו נמצאים בו. וצריך להגיד שהוא גם הוא הפרקליט הראשי, והוא גם היועץ המשפטי, והיה דיון לפני שבוע. מה הכוונה? נגד מי הוא מתדרך? נגד איזה שופטי עליון? נגד שופטים בבית המשפט העליון. אני מציע לך להיות מאוד מדויק, כי תיאורטית הוא גם יכול לתבוע דיבה, אם זה לא נכון. מתי? מתי? מה האינטרס של מנדלבליט? אבל אני אשמח שהוא ידבר. אבל אני אמרתי על שי ניצן שהוא שקרן, חיכיתי. אני אומר גם הערב. לא, שקרן זה אמורפי. שקרן זה אמורפי. לא, פיראטי, אני לא אחזור לזה הכל. אני אומר, הנה, אני אומר פה בקולי, שמנדלבליט דוחף ברוח גבית איתנה סיפורים נגד שופטי בית המשפט העליון, כדי שבבית המשפט העליון יחשבו שיש פה מתקפה על מערכת החוק ולא רק על התפקוד שלו. זהו. סיפור פשוט. תגובתך. תגובתי קודם כל שאין לי שום דרך לאמת את מה שאתה אומר. אין לי ספק
שמנדלבליט, כמו כל בכירים בשירות הציבורי, כמו הרמטכ"ל, כמו אחרים, מתדרכים עיתונאים. זה חלק מההוויה התקשורתית של מדינה דמוקרטית. זה נראה לך תגיד שהוא לא מספר עם מי הוא נפגש? רגע, ואני חושב שמנדלבליט הפך להיות, צוירה לו מטרה על ידי ראש הממשלה ושופרותיו על הגב, ולכן הוא חייב להגן על עצמו. בעצם ראש הממשלה שלח אותי עכשיו. לא, אבל אתה מהדהד את מסרים שמתאימים לראש הממשלה. אני ליכודניק, אני ימני. למה אתה לא מאמין שיש לי מחשבה חופשית? אני לא אמרתי שיש לי מחשבה חופשית. זכותך. אני מפנה אותך. זכותך. תודה. לקחת על עצמך, להדהד את מסריו של ראש הממשלה. לא, אני ראיתי שיש דיונים אם אנחנו נעלם אחרי שנתניהו ייעלם. תשמע, אורי, אני כתבתי ב-2013 מאמר. ריקלין פה כדי להישאר. ב-2013 כתבתי מאמר נגד מנדלבליט. תאמין לי, אז לא הכרתי את נתניהו, לא דיברתי איתו, אפילו לא הצבעתי לו. כתבתי מאמר ב-2013. מה, שהוא מינה אותו? כשהוא מינה אותו למזכיר הממשלה. הבנתי, אוקיי. כן, כתבתי מאמר אורך, למה מנדלבליט לא ראוי. צופים יקרים, אתם מוזמנים. שימון, לא רציתי לגעת לך בנקודה רגישה. לא, בכלל. אני מכבד את זה. בכלל לא רגישה. אני מכבד את זה. אתה שוב לא עונה פשוט. לא, אני עניתי בפירוש. אני אומר, זכותו, ואין לו ברירה אלא לתדרך עיתונאים, למנדלבליט. וזה שהוא לא מספר, זה בסדר שהוא לא מספר עם מי הוא נפגש? הוא חייב לספר כל דבר שהוא חייב לפי חוק. אם החוק מחייב אותו, כן. הוא חייב לעשות את זה. הוא בטח ובטח, כמו שאמרתי על יד בנארי. זה שהיא, זה לא קשור לתיקי נתניהו, אבל אם יש כנגדה קלה כחמורה, היא צריכה להיות זאת שדואגת. אוקיי, אנחנו רק בשלב ההצגה, גם יש לנו עוד תוכנית שלמה להתווכח. אנחנו נעבור לנושא הבא אחרי מנדלבליט. פיצוץ מסתורי, עוד פיצוץ מסתורי בלבנון. אני מקווה שאתם רואים את הפיצוץ. תשימו לב בסרטון. מוסי, אני רוצה שתראו אותו שוב. יש בור מצד שמאל של המבנה. תשימו לב. רואים את הסרטון, מוסי? רואים בור אשן. הבור הזה הוא בור שלדעתי יכל במקרה המינימלי לשמש לאמלח, ואולי לאמלח יותר מעניין ויותר נקרא לו מדויק. והסיפור של חיזבאללה, כנראה המחסן הזה שייך לו, הוא סגר את האזור. חיזבאללה אמרו שהם יוציאו הודעה בנושא, אין לי מושג אם כבר הוציאו הודעה או לא. ערב טוב לעומר דוסטרי. ערב טוב. חוקר במכון ירושלים. נכון. תגובתך, התייחסותך לה... האם אני בצדק עושה מהסיפור הזה עניין? כי ברוב המהדורות עושים מהפיצוץ הזה משהו משני. תראה, האזור הזה אין כאן הידוע כמעוז... מעוז של חיזבאללה, מעוז ידוע במלחמת לבנון השנייה. חיזבאללה עשה שם שימוש, הטמין משגרים, היו לו שם גם מנהרות, כך שזה לא מופרך לטעון שמה שהתאייד שם זה מחסן אמצעי לחימה של חיזבאללה. יחד עם זאת צריך גם להדגיש שישראל מאז מלחמת לבנון השנייה ממעטת מאוד לתקוף בלבנון, באדמת לבנון. היוצא מהכלל היה שנה שעברה באוגוסט 2019. הרכיב המדויק. נכון, שהתקבות הרכיב המדויק בלב בירות. כן. אבל זה באמת איזשהו קזוס בלי, איזה קו אדום שראש הממשלה הציב, שאמר פרויקט דיוק הטילים, זה משהו שאנחנו ישראל כן נגיב עליו. לכן, אם זה אמלח רגיל, מה שהיה שם היום, אני בספק מאוד אם לישראל יש יד ברגל. מקשרים את זה בלבנון? אבל רק אם זה קשור לפרויקט דיוק הטילים, אז יש סיכוי סביר מאוד שלישראל... אני לא יודע כמה אתה עוקב אחרי התגובות בלבנון, אבל אם כן, האם יש איזשהו זעם על חיזבאללה, הנה עוד פיצוץ אחרי הפיצוץ בנמל בירות. תראה, לא יצא לי לעבור על התגובות שם בחיזבאללה, אבל ברור שעוד מאז הפיצוץ הגדול בבירות, שיש המון המון כעס על חיזבאללה, ובכלל עוד מאז מלחמת לבנון השנייה, ועוד מאז המעורבות שלהם של חיזבאללה במלחמת האזרחים בסוריה, כך שהפיצוץ הזה הוא בטח לא מוסיף נקודות לארגון הטרור. אני אביא לך אנלוגיה, אני לא בטוח שהיא טובה, אבל היא קפצה לי עכשיו תוך כדי שידור. אתה יודע, שואלים ביהדות, איך יודעים שהתינוק שעושים לו ברית, מסכים שיעשו לו ברית? והתשובה היא שכשהוא גדל והוא מביא את הבן שלו ועושה לו ברית, שם הוא מביע את ההסכמה שלו. למה אני אומר את זה? הייתה סדרת ציוצים באיראן. אני מוכן להתערב שזה לא הציוץ האחרון בלבנון בשבועות הקרובים. הפיצוץ. שזה לא הפיצוץ. זה לא הפיצוץ האחרון. לא הפיצוץ האחרון. כן. תראה, שוב, תלוי מאוד במה שקורה בלבנון, כי אנחנו רואים שמאז מלחמת לבנון שנייה, כן, חיזבאללה מתעצם, וישראל לא עושה יותר מדי, כי יש איזשהו סוג של הרתעה.
אבל בכל הקשור לפרויקט דיוק טילים, שוב, אם הם ימשיכו עם הדבר הזה, עד עכשיו צריך להגיד שישראל התבססה על דיפלומטיה, אם אתם זוכרים, כל הנאומים של נתניהו עם הבריסטולים היפים. לדעתי יש איזה פיתוח טכנולוגי של ישראל שמשנה פה את המשוואה, יכול להיות גם במזרח וגם בצפון, יכול להיות שניתוח, אף אחד לא אמר לי כלום. וגם הזירה עברה לסוריה, כלומר, כן היה מלחמה עם חיזבאללה, אבל אדמת סוריה. בדיוק, נכון, כי זה איזשהו מסלול עוקף גם נגד ארתה. בוא נעבור לסודן, אתמול אנחנו מתפרסמים שראש הממשלה יוצא באמצע הישיבה לשיחת טלפון שמוגדרת כשיחה מדינית חשובה למדינת ישראל. מקורותיי בבון אומרים לי שזה קשור לסודן, לכן זימנו אותך גם לדבר על סודן. תן לנו כמה מילים, מי זו סודן, שהיא בעצם שתי מדינות, צפונית, דרומית. כן. למעשה אנחנו מדברים פה בעניין הזה על צפון סודן, סודן המוסלמית. הצפונית, המוסלמית, הערבית. מה שקרה זה שסודן בזמנו הייתה בעלת ברית מאוד מאוד חשובה של איראן. בשנתיים האחרונות היא זזה מהצד הזה בגלל שהיא רוצה לחזור לחק הקהילה הבינלאומית ושארצות הברית תוציא אותה מרשימת מדינות הטרור. וחלק מהעניין הזה של לחזור לקהילה הבינלאומית וכן להתפתח כלכלית זה גם לבוא לישראל ולנסות לעשות איתה נורמליזציה, וזה מה שקורה, אנחנו רואים בזמן האחרון. כמובן שמבחינת ישראל יש פה, אם המהלך הזה יקרום אור וגידים, יש פה בהחלט יתרונות גם מדיניים, שזה מסמר נוסף בארון הגבורה של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ואם אתם זוכרים את ועידת חרטום, זהו, שלושת אלפים, כן, לא לשלום מישראל, לא להכרה בישראל ולא למסע ומתן, אנחנו רואים שכל הלווים האלה מתפוצצים אחד אחרי השני, ויש פה באמת אמירה חשובה. בוא תנסה להסביר לנו מה סודן רוצה קודם כל. יש לה כמה תנאים, נדמה לי כסף, סודן, אוכל ממש. כן, סודן היא מדינה ענייה ונכשלת מאוד, בגלל כל שנות הדיקטטורה וההתעסקות שלה בטרור. מה שהיא רוצה כעת זה באמת קודם כל מזון פיזי, אוכל פיזי שישלחו אליה, וגם כמובן השקעות וכסף מזומן, כדי שהיא תוכל סוף סוף קצת לצאת ולהתאושש. מה התשובה של ישראל? מי אמור לתת להם, נגיד, שמעתי סכום, $3 מיליארד. מי אמור לתת להם את הסכום הזה? קודם כל זה עניין שבינה לבין ארצות הברית ואיחוד האמירויות שגם בסיפור הזה. איחוד האמירויות גם בלופ. איחוד האמירויות גם בלופ, הם מנסים גם ללחוץ עליהם. אבל מבחינת ישראל יש פה הזדמנות כמובן להשקיע שם מבחינת החקלאות, טכנולוגיה. גם סודן תרוויח, גם ישראל תרוויח. ככה שלסודנים יש אינטרס שבנורמליזציה עם ישראל, גם מהפן הזה. צריך להגיד שחרטום, אני לא יודע אם אתה יודע, אורי, חרטום היא בעצם עיר הבירה של סודן, הגדולה יותר נדמה לי. בחרטום נפגשים הנילוס הכחול והנילוס הלבן. נכון. צריך לספר שעל הנילוס הכחול יש את הסכר האתיופי. נכון. סכר הניצחון שהוא סכר בעייתי. נכון. עם סכסוכי המים. בעייתי למצרים. בעייתי למצרים, ובעייתי לכל המדינות, כי יש ויכוח על חלוקת המים. האם ישראל, אתיופיה, ישראל וארצות הברית מעורבות בשיפט החדש, בחלוקת המים החדשה, בין שלושת המדינות בסכסוך, אתיופיה, סודן ומצרים? אני מניח שלא, בעיקר לא, עדיף שלא. בעיקר לא ישראל, אין לה אינטרס להתערב. מה שכן צריך לזכור שסודן שוכנת לצד הים האדום, בבל מנדב, מפרץ עדן, שבאזור הזה לאיראן יש נוכחות והשפעה מאוד גדולה עם הצי הים של משמרות המהפכה והצבא, בחסות של כמובן מלחמה בפיראטים. אז גם בעניין הזה נורמליזציה בין שתי המדינות יכולות לרסן את... חוץ לזה מה עוד מדינת ישראל יכולה להרוויח? אני יודע שיש לה את עניין נתיב הטיסה מישראל לדרום אמריקה. כמובן גם קיצור נתיבי טיסה, יש גם עניינים של עסקות אנרגיה, לא חסר. בקיצור, בשורה טובה למדינת ישראל. אם בהחלט זה יהיה, עכשיו אני השארתי את הסוכריה לסוף. אורי זקי, ברך את ראש הממשלה על השלום שהוא עושה לנו. אני כבר בירכתי על כל ההסכמים שהיו עד עכשיו, גם אם כזה הסכם יהיה. יחד עם זאת, הסכם השלום הנחוץ האמיתי לקיומה של מדינת ישראל, זה עם הפלסטינים שחיים תחת השלטון שלנו. ובתקליט השבוע הזה אנחנו נצא לפרסומות. עומר דוסטרי, תודה רבה לך. פרנסה ומיד חוזרים. אלינו, אנחנו בלב תל אביב עם אורי זקי שמלווה יחד איתנו את השידור, ונווה דרומי, ערב טוב. ערב טוב. למה את יחפה? למה אני יחפה? כי באתי על עקבים והם הרגו לי את כפות הרגליים. טוב, אוקיי. כל הכבוד. תודה אורי. טוב, תשמעי, אני רואה שאת זוהמת על מה שהיה בממשלה. נזכיר, השר אוחנה רוצה חוות דעת שנייה לגבי הפגנות. כן, במתווה הקורונה. נכון. כחול לבן מצטרפים ליועמש בצורה כזו או אחרת, ואת כועסת על כולם. נכון. בואי נעשה סדר.
על מי את הכי כועסת? על אורי זקי. למה בעצם? לא, דווקא היום, דווקא היום אורי ואני בסדר. אוקיי. התחלנו בטוב, התחלנו בטוב, נראה לאן זה יידרדר. טוב. אבל תראה, אני קודם כל מודה על נוכחותו של אמיר אוחנה. קראתי לו היום נווה מדבר בממשלה הנוכחית. הבן אדם נטל יוזמה, פנה לאדם בעל ניסיון משפטי אחר, בשביל לבקש עמדה אחרת משפטית. במדינה מתוקנת, היועץ המשפטי היה אמור לפנות לממשלה, הממשלה הייתה אומרת מה הייתה רוצה לעשות, והוא היה מוצא את הפרצה בשביל לאפשר את זה. באיזו מדינה מתוקנת בדיוק קורה דבר כזה? במדינות אירופה. מתוקנת, היועץ המשפטי לממשלה, הוא כמו בישראל אחראי על במקומות שבהם תפקיד היועץ המשפטי הוא מפוצל, ופה היועץ המשפטי לא בניגוד עניינים. בכל המדינות חוץ ממדינת ישראל, זה מה שאני רוצה להגיד לך. אני רוצה אבל להמשיך. שהשמאל הקיצוני השתלט עליה. חוץ ממדינה שהשמאל השתלט עליה. זה נכון שיש יועצים משפטיים לממשלה שהם שרים בממשלה ממשלות אחרות, מדינות אחרות, אבל לעולם לא יקחו מישהו מחוות דעת של איזה ארגון ימין מטורלל. למה לא? סליחה, ארגון ימין מטורלל? קהלת זה ארגון ימין מטורלל? ארגון ימין מטורלל? נו באמת, זקי, אתה מטורלל יותר מהם, באמת. זה ארגון רציני. לא, אורי, באמת, אתה יודע מה, אנחנו בעשרת אמת שם. זה לא דיון רציני, אתה לא מטורלל, וארגון קהלת הוא לא מטורלל. בוא נכבד. יכול להיות, זה ארגון ימין קיצוני. תגיד לי, אורי, מה... זה דוקטורים. גם ברמה הכלכלית, גם ברמה המדינית. קיצוני מאוד, הוא רוצה לשנות את כל... אתה מכיר את האנשים שם? מה הוא רוצה לשנות? הוא רוצה לעודד רצח? יש לו תפיסה משפטית. חס וחלילה. יש לו תפיסה משפטית שונה משלך, אז הוא קיצוני? לא, הוא קיצוני מאוד. הוא רוצה כלכלה חופשית, הוא רציני. הוא רוצה לעשות כלכלה חופשית. ליברטיאנית, לשנות מהיסוד את כלכלת מדינת ישראל. הוא רוצה שנהיה כמו רוב המדינות המתוקנות במערב. מדינות, מדינות המערב, חוץ מארצות הברית, הן סוציאל דמוקרטיות. אורי, לך למדינות הסקנדינביות, תראה שהכלכלה שם... נכון, סוציאל דמוקרטיות. קהלת רוצה כלכלה ליברטיאנית. הסוציאל הדמוקרטי שם הרבה יותר קרוב למה שקהלת רוצים לקדם פה. רגע, אבל מה הטיעון? בוא נשמע את הטיעון. הטיעון שלי הוא שהיועמ"ש המשפטי סינדל פה חוות דעת משפטית אחרת, כי הוא לא מוכן שיערערו עליו. הוא רוצה להיות הקול היחיד שישמע, ויתרה מכך, אתה יודע מה הוא עשה? הוא לכאורה, לפי מה שאני שמעתי, פנה לכחול לבן כדי שהם יסנדלו את אותה חוות דעת משפטית. אכן, זה מה שהם עשו. של עורך דין אביעד בקשי מקהלת. אתה מבין? יש לי שאלה, יש לכם אבל. כי כל שיועצים לממשלה יעזור להילחם בקורונה, במה שקורה פה, הוא הולך ומסנדל את הממשלה מלפעול נגד הקורונה. אז יש לי שאלה, יש לכם. אתם חושבים באמת עכשיו ברצינות. אתם חושבים, הרי... זה ברור, אתה אמרת בעצמך קודם, שמעון, שבאוויר הפתוח יש פחות הדבקה. יכול להיות שיש הדבקה גם ב... בוא נניח את זה רגע הצד. נראה לכם הגיוני שהנושא המרכזי שבו מתעסק קרבינט הקורונה, אפילו הוויכוחים סביב זה, זה נושא ההפגנות ולא ההדבקות באמת שקורות? אני חושבת שהבעיה... נראה לכם אנרגיה מתאימה? לא, תראה, אני חושבת שהדיון במקרה של מנדלבליט הוא לא על הקורונה, אלא על עזות המצח ועל זה שהוא לא מבין לדעתי את תפקידו. רגע, אבל הוא תסכים לו קורונה. אבל לגבי זה ההפקרות... אני רוצה לענות לו. אורי זקי, מדינת ישראל חושבת... שהיא לא מבינה מה קורה פה. מצד אחד אומרים שיש פה מגפה, והאלפים האמתיים הולכים ובאים, ומתגברים, סליחה. ומצד שני, יש פה מגזר אחד שמתעקש על זה שהוא ימשיך לעשות מה שהוא רוצה. תן לסיים. מגזר אחד. זה לא נכון. המגזר המרכזי שעושה זה, אגב, זה החרדים. אני לא נכון. שם תהיה הדבקה באמת. החרדים פי אלף יותר בסדר. או שאני אדבר עם ישראל כהן, אבל... אורי, אני בעד... לא, זה לא נכון מה שאתה אומר. תקשיב משפט. אני בעד שיסגרו את בתי הכנסת. ואני בעד שיפסיקו את ההפגנות בבלפור, ואני בעד שיפסיקו את החתונות בכל המגזרים. אני בעד שנחזור לערבות הדדית. אני איתך. בין עם ישראל, זה מה שאנחנו רוצים. אני איתך, אתה יודע, ואז יש לי הצעה. ומי מונע את זה? אתם. אם במקרה ראש הממשלה, או מישהו מטעמו צופה בשידור הזה, יש לי הצעה בשבילך. הוא צופה, ראש הממשלה צופה. במקום כל הזמן לחבוט במנהיגים, אם באמת מעניין אותך הקורונה, ולא ההפגנות שמסכנות את השיטות שלך, תגיד את הדבר הבא. אז תפסיק לחבוט בו. מפגינים יקרים, אני יודע שאתם לא מסכימים איתי, אני יודע שאתם מתנגדים אליי, אבל עכשיו אני דואג לבריאותכם. ולבריאות הציבור. מה זה, ילדים קטנים? אני מבקש מכם. הם בגן? תמשיכו להפגין נגדי אחרי הסגל. אופר שלח אמר להם את זה. לא, אבל נתניהו לא לוקט בממלכתיות. זה ממלכתיות? לא, הוא חובט כל הזמן. בגלל זה הוא לא יכול לחיים כמו ממשלה. בגלל זה הוא לא מנהיג של כולם, כמו שאומר בנט. נתניהו הכי ממלכתי שיש, נתחיל מזה. איפה הבאנו את בנט? בנט אמר היום בכנסת, אני מקשיב. בנט זה החבר החדש שלכם? לא, הוא איש ימין מסוכן, אבל הוא אמר היום בכנסת, הוא אמר לנתניהו, אתה היום מפלג את העם במקום לאחד אותו. כשאתה מצטט את בנט, אני מוטרד מאוד. אבל בוא תמשיכי בטיעון שלך. גם אני מוטרד מאוד, אגב. גם אני מוטרד מאוד. אני רוצה להגיד לאורי שאותי מעניין, איך שני הציבורים שיש כלפיהם היום הכי פחות סבלנות בארץ,
זה המפגינים, והאנשים שמתעקשים ללך, החרדים שבמוצש יצרו הפגנות יש מאין כדי לצאת מהבית, הציבור הזה, אתם והם, יצרתם כלפיכם אותו מיאוס אחד לאחד. אז מי את המיאוס? איפה שהגיעה הדבקת קורונה? נכון. איפה שהגיעה הדבקת קורונה, זה היה טמטום גדול. תגיד לי, תגיד לי, צריך להשאיר. איפה שהגיעה הדבקת קורונה, יהיה בחללים זכורים, בסוף ישיבות, חזרות החסידים. אורי, השאלה היא מתי, השאלה. אז למה הוא לא אומר את אותו דבר? למה כמו ששמענו במבזק, כל ההגבלות הן אחרי יום כיפור? זה נשמע הגיוני? השאלה היא אם יש אפשרות בקרב אותם מפגינים, הרי הם בכל מקרה לא מעריכים את נתניהו, לא מקשיבים לו, בזים לו. אם הוא יגיד להם את זה, זה לא יזיז להם. שינסה. השאלה היא... אני אתן לו קרדיט, הרבה מאוד אנשים ייתנו לו קרדיט. השאלה היא איפה האחריות שלכם, שלך. אני לא הלכתי לבלפור מאז הסגר. אבל אתה, כאיש ציבור מוכר בשמאל, למה אתה לא קם ואומר, חבריי המפגינים, עכשיו זה לא הזמן, למה אתה לא עושה את זה? קמתי ואמרתי, אני מודה שרציתי להתחיל עם זה, וראיתי כמה אתם חוששים מהמפגנות, אמרתי, יכול להיות שיש מקום למפגנות, אבל רק אם ילכו עם 4 מטר סביבם, ורק אם ילכו עם מסכות כל הזמן, ורק אם יקפידו מאוד, ואני התעמתתי עם חלק מראשי המחאה, על הסיפור הזה של... אורי, זו מגפה, באמת. אני מסכים איתך, והתעמתתי עם אנשים מהמחאה לנושא הזה, התעמתתי אישית. אפשר לחזור למנדלבליט? כן, במשפט, כי אנחנו צריכים להמשיך הלאה. במשפט, מה שקורה פה זה שהממשלה הזאת היא ממשלה שימיה חייבים להתקצר, אם הם לא ספורים, שהתחילו כבר לספור אותם. שום דבר לא קורה פה, כחול לבן מסנדלים את הליכוד, אין מדיניות ימין שקורית פה למעט מדיניות נתניהו בחוץ, וזאת בעיניי טרגדיה לישראל. נווה דרומי, תודה רבה לך וחתימה טובה. תודה, חתימה טובה. דיברנו על יום כיפור, תגיד לי, אתה צם ביום כיפור? ברור, אני צם עוד לפני בר מצווה. שזה כבר בגילי המופלג, אני אהיה בן 46 בחודש הבא. תודה רבה. אתה גם מתפלל בבית כנסת? אני מתפלל בוודאי בבית כנסת השנה. יש שמועות שתמי נמצאת, תמי זנדברג, אשתך, בת זוג שלך, היא בעזרת נשים בדבקות. תראה, בודקת אותך. אנחנו... זה נכון או לא? ביום כיפור בדרך כלל תמר לא נמצאת בעיר, יש לה, היא בדרך כלל נמצאת בשנים ארוכות מחוץ לעיר. אני נשאר לבד בעיר בימי כיפור. יום כיפור הזה איתי, אני עוד לא יודע מה יהיה. לא תהיה עזרת נשים, קודם כל, מכיוון שאני אתפלל בחוץ. אבל מה עם הילדה? אני אתפלל פה ב... היא צמה או לא? מי? תמר. תמר לא, לא. היא לא צמה, היא חילונית גאה, ואני מכבד אותה על זה, והיא מכבדת אותי כאדם מאמין. אתה אדם מאמין? מאמין לחלוטין. שר כוח, יש לנו פה עוד אדם מאמין, ישראל כהן. שלום, שלום, שלום. שתדע לך שאורי זה הבן אדם היחיד מהשמאל, לא היחיד, אבל מהבודדים. אל תתחיל אותי. שיש בעיה, בגלל שהוא באמת מאמין, והוא משלנו. אתה יודע מה העניין? הוא חצי מזרחי. הוא חצי מזרחי. בשני הצדדים אני חצי מזרחי. להגיד לו השמאלנים הרשעים האלה, הוא משלנו. קודם כל אני אומר את זה גם עכשיו, אני לא אומר לשמאלנים רשעים, ואני חושב שמאלנים פטריוטים, יש לי ילדים בצבא, יש איתם ילדים שמאלנים שכולם מסכנים ביחד את חייהם על השמירה על הארץ הזאת. אני לא מדבר ככה. גם היום הסרט עם הקרובה, אנחנו צריכים להיזהר בכלל. אני מעולם לא דיברתי ככה, יש לי ויכוח עם השמאל עצום, אבל על טובתה של המדינה אני לא קורא להם ככה. אבל אני רוצה לדבר עליך דווקא, אתה כאדם מתון. כן. שמע, הבאת המציאות, התפרעת. טוב, תשמע. התפרעת, תהיה פה מלחמה. אמרו לי, כן. תהיה פה מלחמה. אמרו לי, כל הבוטים מביאים את הבוטים של אורי זקי, מישהו כתב לי ככה. איפה הבוטים שלי? אוקיי, בוא תספר על מה מדובר, כי הצופים באוזן שואלים אותי על מה מדובר. מה צייצת? בוא ניגש רגע לעניין. קדימה. הכעס הגדול הוא, ופה באמת, סליחה מאורי, הסיפור הזה שכל פעם התחושה של החרדים זה, והיא גוברת, הולכת וגוברת מיום ליום, שאת יולי-אוגוסט שמרו בצד, כי אמרו, בסדר, בואו תנו לחבר'ה לחפוש, אבל את החגים, שמה נזמבר אתכם. את עכשיו, זה מדינה יהודית ודמוקרטית, והנה אורי לפני שנייה אמר לנו, הוא צם. אוקיי, אז חבר'ה, בואו תהיו איתנו, דווקא בחגים, דווקא בחגי היהודים, שמה לעשות, זה מדינה יהודית ודמוקרטית. חבר'ה, שבכיפור יהיו סגורים בתי הכנסת, הרי זה דבר בלתי נתפס. אז תבטא, יולי אוגוסט אין לנו שום יתרון על מדינות אחרות. אבל המגפה מתגברת. תאמין לי, חשוב לי תפילת כל נדרי, אני מחכה לזה כל השנה, במחיה המסוימת, באמת. אמרתי לו קודם, הכי חשוב לי בשנה, יום כיפור, היום הכי משמעותי עבורי ברמה האישית. אם השמאלנים אומרים, לא מפגינים יותר, אין יותר הפגנות.
אתה לא תסכים שנעשה את התפילה בחוץ, לפחות את חלקה הגדול? אני אישית חושב כדי... שכן. אני אישית, אם אתה שואל אותי, אני חושב שכן, אבל אני לא רואה שזה כל כך מהר קורה. ואז בסופו של דבר גם נוצר פה גלגל. נוצר פה גלגל, שבו כן אשמים מפגיני בלפור. נכון שהכל זה בחוץ, נכון, אבל זה משמעותי. ומביאים כל מיני מומחים שלא נדבקים. אפשר לעשות תפילות גם בחוץ. מה לעשות שלכם יש מומחים ולנו יש רבנים, אבל אם הרבנים יגידו לא נדבקו בבית כנסת, מה תגיד? אם יעשו לדוגמה ברכת כהנים בכותל, אני בעד. אני בעד. אתה יודע איך הכותל המערבי נראה? אתה יודע איך הוא היה נראה עכשיו בסליחות? במקום ה-70 אלף איש, 100 אלף איש שיש כל פעם? יש הקפדה. היה 5,000 איש בקפסולות. יש הקפדה מוגזמת בחוץ. למה אפליה בין הכותל? ויש יותר מדי... אורי, תהיה גבר תענה פעם. למה אפליה בין הכותל לבין בלפור? זו טעות. אני חושב, אבל אני אגיד לך, אבל אני לא מסתכל על זה בעניין של אפליה. רגע, שנייה. אני לא יודע, זה טעות של הממשלה, טעות של הממשלה. אני חושב שצריך להקל מאוד בחוץ ולהקשות מאוד בפנים, וחללים סגורים, זה לא עניין של אפליה, זה עניין שהולך להיות, אני אומר לך, הולכת להיות הדבקה מטורפת בחגים, כבר בראש השנה הייתה, הולכת להיות ביום כיפור, הדבקה מטורפת, והולכת להיות גם בסוכות ובשמחת תורה ספציפית. הולכת להיות הדבקה מטורפת, ובהפגנות לא תהיה, כי זה בחוץ. ואתם גוזרים, הרבנים לצערי הרב, מתוך תחושת זעם שאני מבין אותה, גוזרים על הציבור שלהם גם בידוד וגם מחלה. ישראל, אני רוצה להבין משהו. כשאתה כתבת את זה, זה נעמת קולו של הציבור החרדי. אני לא יודע, עוד פעם, יכול שהקצנתי ויכול שלקחתי באמת. מה הולך לקרות? אז עזוב מלחמה. מה הולך לקרות? אני עכשיו בלילה ביום כיפור. אז הנה. יש תפילת כל נדרי בפנים או לא? יפה, אז בדיוק דווקא הרמת לי להנחתה לדבר הזה. תשמע, החרדים, בוא נגיד את זה ככה, החסידים, בגור, בבלז, בוויז'ניץ, בצאנז, בפונוביץ', בסלבודקה, בחברון, בישיבות הליטאיות, התפללו כל נדרי בתוך הבית כנסת. בתוך? עם קפסולות, אתה תגיד... החסידים חלקם בפחות... לא יודע, זה, לא אני אמרתי, זה השמאלני, זה השמאלני אמר... מה, דווקא המתנגדים בפנים? כן, לא, כולם בפנים, אבל מי שיותר לשמור על קפסולות, כרי גם בפנים אתה יכול לקפסולות. זה הליטאים. ויש לך כניסות... הליטאים הם תמיד הם יותר יקס, אתה יודע. כן, יותר יקים, יותר זה. אבל הדאגה פה היא לא... הדאגה היא ליהודים שכמו אורי, שהבית כנסת כל נדרי בשבילם, זה השיא של השנה. זה היום שהם זה. אז אורי, אתה תסתדר, אתה תתפלל בחוץ. אתה יודע מה הוא אומר עכשיו? אנחנו דואגים לכם! לא, זה דבר מדהים. לא תודה. תקשיב, הוא אומר דבר מדהים, תגיב על זה. הוא אומר, אני רוצה שהצופים יבינו, בבני ברק, אנחנו ממילא נהיה בתוך בתי הכנסת, מה אתה חושב שאנחנו נחכה לכם? אנחנו ביום כיפור בכנסת. אני יודע שזה מה שהוא אומר, זה טירוף. עם קפסולות, אני עם קפסולות, בסדר נגיד, אוקיי. לא, זה הוא אמר. אני דואג לך, הוא מתנגד. אני דואג לך, תענה לו. אז אני אומר, אני לא, תודה, אבל... הוא דואג לעם ישראל. עם ישראל, בשביל לדאוג לו, צריך להתפלל בחוץ השנה. אני התפללתי ביום הראשון של ראש שנה, התפללתי בפנים. לפי המדווה ראיתי שזה מסוכן, יום שני התפללתי בחוץ. אורי, עיריית תל אביב תרים פה פרגולה. זה מה שהיו צריכים לעשות. זה מה שהיו צריכים לעשות. בשביל אלפים שהם שומרים מסורת. לא, והם ישבו בבית, אז הם לא. אז בוא תרים כל החולדאי, נכון, או אפילו נתניהו. אני צייצתי בדיוק את זה. היה צריך, הממשלה הייתה צריכה לדאוג ליד כל בית כנסת שכחה שבה מתפללים. אורי, אתה יודע שזה לא מעשי. איש יקר מאוד ממנהיגי השמאל הישראלי. מי? אלון מי? אלון ליגרין. מעומדים ביחד. עומדים ביחד. הוא הזכיר את השם שלך. הוא אמר שאתה איש יקר. הוא איש רציני מאוד. למרות. טוב, ישראל כהן, כן. מילה לסיום. מילה לסיום, אני מקווה שבסוף כן ימצא הפתרון. או שיתירו גם וגם, או שיאסרו גם וגם, שלא תהיה את התחושה של האפליה הזאת, ואני תקווה שבאמת נצא מזה בריאים, אתה יודע, אם כולם ישמרו על הסגר הזה, משהו אחד, אבל בינתיים אני... ישראל, אני אומר, הולכת להיות הדבקה גדולה. אני קורא שגם בתל אביב לא שומרים. זה כיפוח נפש, מה שהולך להיות אצל החרדים. ישראל ערבים זה לא זה. נכון. אז אם דואגים שכל עם ישראל יתפלל בבית כנסת וזה בצדק, דואגים שיעשו את זה בצורה בריאה. דואגים גם שיעשו את זה בצורה, כי אנחנו... תלויים זה בזה. נכון. זה יהפוך להיות גטו חרדי, זה מאוד מסוכן מה שיקרה אחרי זה. יש כאלה שלא ערבים זה לזה, יש כאלה... לא, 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 לא. חרדים אחים שלי, ואני אומר לך, זה יסמן אותם, זה רע מאוד. פרנסה. נעשה פה יותר ויותר מעניין, תחזרו תוך שתי דקות. חזרתנו אלינו לתוכנית, אנחנו נמצאים עם פרופסור נדב דודוביץ', ערב טוב. ערב טוב, שנה טובה. פרופסור דודוביץ'? כן, אתה שומע אותי? שנה טובה, גמר חתימה טובה, כן, כן. שומע אותך מצוין, אתה שומע אותי? כן, אז רק רציתי להגיד שהייתי בערך 20 שנה חזן ובעל קורא, גם הפורי כל נדרי זה דבר חשוב מאוד. אתה יודע, אומרים על יצחק לתה לתוח בשדה, שתיקן את תפילת תפילה, ותיקן את תפילת תפילה, אני חושב שאת תפילה בפורט זה דבר שיש לו גם...
הרבה יצודות במסורת, יצא לי להתפלל בחוץ, ואני חושב שזו חוויה נפלאה, כמובן שהחום הופך את זה לא פשוט, אבל זה בהחלט דבר שעכשיו הוא צו השעה, ומאוד חשוב לי לצאת כאן בקריאה, כמה שיותר להקפיד על זה, כי באמת, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, בנפשנו זה. אני מבין את מה שאתה אומר, אבל דווקא אתה נדמה לי, התנגדת לסגר, שינית את העמדה שלך, כי אם אתה מתנגד לסגר, מה הבעיה שאנשים יתפללו ביחד? כאילו, איפה הקו עובר? לא, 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 לא. בואו נבדיל. אני, גם יחד עם איגוד רופאי בריאות הציבור, אמרנו שהכללים צריכים להיות מאוד מאוד פשוטים. אנחנו צריכים להבדיל בין דברים שנמצאים בפנים. שם מאוד מאוד חשוב שלא יהיה יותר מאשר 10 אנשים, כמובן שזה תלוי לפעמים בשטח, וכאשר בחוץ, באופן כללי, לא משנה הפעילות, זו פעילות שהיא הרבה יותר בטוחה. יש על זה כבר היום הרבה מאוד מחקר מדעי. אני חושב, שמעתי גם מקודם את הדברים, כל ההסתכלות הזאת של מגזר כזה עושה ככה, מגזר כזה עושה ככה, אני מאוד שמח שגם באנשים במגזר הדתי וגם אנשים במגזר החילוני או אחר, יוצאים עכשיו בקריאות גם בקטע של ההפגנות וגם בקטע של בתי הכנסת, לבוא כל אחד שיקח את האחריות, כל קהילה שתיקח את האחריות שלה, במקום שנתחיל כל הזמן רק להסתכל מה האחרים עושים, בואו כל אחד ניקח אחריות על עצמנו. אנחנו במצב לא טוב כרגע, אני לא חושב שצריך לסגור את כל המשק, יש היבטים שאפשר לעשות אותם, במיוחד היבטים כלכליים בלי קבלת קהל, אני מקווה שאחרי החגים, במיוחד בנושא של גני ילדים ובתי ספר יסודיים, זה גם משהו שהוא מאוד חשוב בהתפתחות של הילדים, אבל זה בסוף בידיים שלנו. כל אחד שקודם כל יסתכל על הקהילה שלו ועל עצמו, ואיך פרופסור... הוא יוכל לתת דוגמה אישית. ברור. פרופסור דודוביץ', כמה אתה מודאג הערב הזה מפני האפשרות שמדינת ישראל תהפך פתאום להיות, חס וחלילה כמובן, איטליה, ספרד? אני לא חושב שאנחנו קרובים לשם מכמה סיבות. קודם כל, דרך אגב, איטליה, אני גדלתי באיטליה, אחותי גרה שם, יש לה מערכת בריאות מעולה, אבל הם נתקלו בנושא של הקורונה בתחילת הדרך, כשעדיין לא היה ברור מה הדברים, והקריסה הייתה גם באזורים הצפוניים. אנחנו היום במדינת ישראל יודעים הרבה יותר לפסט את האנשים, יש עכשיו מבצע של ערבות הדדית שמפנים אנשים מהצפון, ששם יש יותר עומס למקומות של המרכז. אנחנו לצערנו ידועי חירום, אני בעצמי שירתתי הרבה שנים בחיל הרפואה, ויש תוכניות שהכינו אותם. הבעיה היא בעיקר כוח האדם, וכוח האדם כרגע מחזקים. הדבר הזה חשוב לא רק לקורונה, אלא באופן כללי, וגם אני מאוד מקווה שמערך קטיעת שרשרות ההדבקה, שכבר מאוד יתחזק, יהיה אופרטיבי כמעט לגמרי בסוף החגים, ואז בעצם נחזור לרמזור, לצורה דיפרנציאלית, ובגלל זה, האחריות האישית וההפנמה שאנחנו הרבה חודשים. פרופסור דודוביץ', רק שאלה אחרונה. נשמע לי מה שאתה אומר מאוד הגיוני, אני אומר דברים דומים, בגלל שאני קורא את הדברים שאתם אומרים ברפואה הציבורית, באיגוד הרפואה הציבורית. האם יש לכם גישה לפרופסור גמזו, שלא לדבר על שר הבריאות, נתניהו, לגישה שלכם? כי זה נראה שממשלת ישראל הולכת לגישה אחרת לגמרי, שהיא לא מתאימה לטיפול בקורונה. לדעתך, כמובן. לדעתו. אוקיי. אתה אמרת שאתם חושבים אני יושב בצוות... כן, בבקשה, פרופסור דודוביץ'. אני יושב בצוות שמייעץ לפרופסור גמזו, אני בהחלט משמיע שם את דעתי. גם פרופסור גמזו מלך התחילה, הוא נכנס מתוך תפיסת עולם שהייתה מאוד שונה משל משה בר סימנטוב. גם התפיסה של חזי לוי היא שונה. אני חושב שהתפיסה שלהם שסגר זה דבר שאולי אקמול, זה גם דבר שהוא חמור ביותר, לפעמים זה אפילו משול בעיניי כאיזשהו קריטת רגל כשיש פצע, ולפעמים כשהפצע כבר מחמיר והוא מוגלתי, אז אולי אין ברירה, אבל בהחלט יש הרבה מאוד צעדים, ואני חושב שהדבר הכי חשוב זה לא לעשות החמרה, כי נחשוב שככה אנשים יפחדו יותר, או יעשו את הדברים שצריך לעשות אותם, זה דבר שיש עליו הרבה מאוד מחקר שהוא לא עובד לטווח הארוך. אנחנו הולכים להישאר עם הקורונה להמון זמן, והגישה של פרופסור גמזו למיטב הבנתי היא לא גישה שהולכת מראש לסגר, אבל בוודאי שעכשיו צריך להחמיר את הדברים, אבל שוב, לעשות את הדיפרנציאציה בין אזורים סגורים לאזורים פתוחים, זה דבר שבכל העולם מבינים אותו, וגם להסתכל על דברים שהם לא קורונה, על בריאות הנפש. פרופסור דודוביץ'.
פרופסור דודוביץ', שיהיה לך גמר חתימה טובה, תודה רבה לך. מה חתימה טובה? סקלת אותנו. מה חתימה טובה? תודה רבה, ערב טוב לארץ צדוק. ערב טוב. ואנחנו מדברים איתך, נתחיל את השיחה שלנו במילה הגזמה. כן? מי מגזים, ארץ צדוק? מי מגזים? כנראה משרד האוצר. לפחות לפי רמזים שמפזר נגיד בנק ישראל הפרופסור אמיר ירון בישיבת הממשלה אתמול, לאחר ישיבת הממשלה בנק ישראל מוציא הודעה עם דברי הנגיד. עכשיו הנגיד אומר דבר מאוד פשוט, הוא אומר שהביצוע בפועל של התקציבים, של תקציבי הקורונה, נמוך משמעותית ממה שתוקצב מלכתחילה, והיתרות, העודפים, עוברים ללא בחינה מספיק מקצועית. תן לי לתרגם את מה שאתה אומר, ותגיד לי אם אני הבנתי, כי כשאתם מתחילים לדבר אני מבולבל. הנגיד בעצם אומר שמשרד האוצר לא אומר את האמת לגבי כמה תקציבים הוציאו עד עכשיו. המצב מבחינה כספית טוב יותר ממה שאמרו? לא, הנגיד אומר, הנגיד אומר למשל, אני אגיד לך את זה במספרים, הנגיד אומר כזה דבר, מענקים להחזרת עובדים מחלת, תקצבו את זה ב-6 מיליארד שקלים, יצא עד היום 3.5 מיליארד בלבד. זאת אומרת, יש עוד, כן, אבל לא, אבל הנגיד לא אומר שהם, לא, הנגיד לא אומר שהם משקרים, והוא לא אמר שהם עשו את בכוונה. אמרת הם מגזימים. צריך להגיד, נגיד, בנק ישראל הוא אדם מאוד שקול בדעתו. כן, בוא אומר בעצם שהנגיד אומר, הנגיד את זה בשפה שלך, הם מגזימים. הנגיד אומר במגוון תוכניות ששוות, שתוקצבו במיליארדים. ולא השתמשו בכל הכסף. יצא הרבה פחות כסף וגם לא יצא. אבל למה לא? אם הם תוקצבו בגלל סיבה, כלומר, עשו בדיקות קודם כל. למה יש את החוסר? תן לי לענות. לא, זה לא חוסר, זה הגזמה מלכתחילה. ברגע ש... מה זאת אומרת? אני אגיד לך. תן לי שנייה. כשאתה בא, משרד האוצר בא ודורש עוד כסף. ואתה בעצם אומר, הלך לי כבר 6 מיליארד על חל"ת, והלך לי 5 מיליארד על סיעודים, והלך לי 18... אין לי. אז בא בנק ישראל ואומר, לא נכון. רגע, זה שתקצבתי אותך בזה, אתה השתמשת רק בחצי, יש לך. עכשיו, לא רק זה, כן, לא רק זה. אם אנחנו מדברים על 100 מיליארד... כשאנחנו מדברים על 100 מיליארד שהממשלה הוציאה, כשאנחנו מדברים על 100 מיליארד שהממשלה הוציאה על תוכניות הקורונה, ופתאום מסתבר שזה הרבה פחות, אז רגע, אז א', האם אתם משתמשים בכסף הזה לצרכים שלא אושרו, ואיך עושים את זה? עכשיו, צריך להזכיר פה, שהיה עימות בין שר האוצר ישראל כץ לשאול מרידור, וישראל כץ אז אמר, חבר'ה, אפשר להוריד את עומדנים, זה לא כזה גבוה, זה לא כל כך הרבה כסף. שאול מרידור אמר, לא, אתה מדבר במילים אחרות, אתה מדבר שטויות, זה היה עימות ישראל, לפי נגיד בנק ישראל, ישראל כץ צדק באימות שלו מול שאול מרידור בוודאי. עכשיו במשרדים השונים? הכסף נמצא שם שוכב בינתיים, ולא עושים את זה. עכשיו, מה שנגיד אומר, לא, אז נגיד לך, מה נגיד אומר? מה נגיד אומר? הנגיד אומר בעצם, יש עכשיו 10 מיליארד שקלים שהולכים לתוכניות האצת המשק. נגיד, תשלום מענק לעסקים שלא ישחררו עובדים לחל"ת וכולי וכולי. אז הנגיד אומר, רגע, אל תתקציבו את זה ב10 מיליארד נוספים, ותגידו שהאוצר נותן 10 מיליארד נוספים. יש אותם פה, תיקחו אותם מפה. אל תעלו את ה... יש פה שני דברים, תראה. יש פה שני דברים. לא, לא, כבר אנחנו ממש לא פחות. תלך איתי, תלך איתי. אני אגיד לך מה מטריד אותי. אנחנו נמצאים עכשיו תכף באוקטובר. עוד חודשיים ומשהו, נגמרת השנה. כל הכספים שאתה מדבר עליהם, שמתוקצבים לעזרה השונה, בעצם מה קורה איתם? תראה, הם נמצאים במשרד האוצר. הם לא יצאו משם. עכשיו שוב, זה כספים שגם לא יצאו משם. תראה, אם נתנו סתם 5,000 או 15,000 שקל, המענק ה... רגע, שנייה, מענק דו חודשי. אם נתנו מענק דו חודשי, 15,000 שקל, נגיד לעסקים, נכון? המענק הדו חודשי, אוקיי? מלכתחילה, נניח, היינו צריכים לתת עד 3 מיליארד שקלים. תקצבו את זה ב6 מיליארד, אבל אין 6 מיליארד לתת. אז מה עושים? לוקחים את זה למקום. יש פה שתי סיבות שאפשר לעשות כזה דבר, אם זה לא טעות. אבל טעות לא קורית בעוד תוכנית ועוד תוכנית ועוד תוכנית ועוד תוכנית. טעות יכולה לקרות פעם אחת, לא כל כך הרבה פעמים. אז יש שתי אפשרויות. אחת, ניפחו בכוונה כדי לקחת כספים לאן שרוצים. שתיים, ניפחו בכוונה כדי לבוא ולהגיד, תראו, הוצאנו מלא מלא כספים. אין לנו עוד כסף. תתמודדו לבד. אל תמרח אותנו. גם וגם. גם וגם. גם וגם. כל אחד גונב. אתה דעתי גם וגם. ראש הממשלה, ואתה יודע מה? ואני מבסוט,
אני מבסוט. אני, לא, לא, רגע, אני אגיד לך ממה אני מבסוט, רגע. אני מבסוט ששר האוצר בימים אלה הוא ישראל כץ, שהוא איש שיודע לעמוד מול הפקידות, ויודע לדרוש את שלו, ואני מבסוט שיש נגיד בנק ישראל מקצועי כמו פרופסור אמיר ירון, שהוא אדם באמת רציני, ואין לו עטיות פוליטיות ולא כלום, ושני החבר'ה אלה מול פקידי האוצר. ברוח התקופה אני צריך לשאול אותך, חברים. לא ישבתי איתם. לא ישבתי איתם. וצריך... צריך לומר ביושר, משרד האוצר התרגל לעשות בתקציבי המדינה כבי שלו במשך הרבה מאוד שנים, והגיע הזמן שיהיה גם סדר במספרים, שנדע מה קורה. מה חתימה טובה, תודה רבה לך. פרנסה, שתי דקות, נחזור עם קובי פינקלר, מה קורה פה במרחב מבחינה ביטחונית, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, אנחנו בלב תל אביב. ערב טוב לקובי פינקלר, הפרשן הצבאי שלנו. ערב טוב. טוב, בוא נדבר, נתחיל עם רשימת הדרישות של בני גנץ. טס לארצות הברית, הוא נמצא בוושינגטון. הוא דורש מה? הוא דורש כמה וכמה דברים כדי לענות על מגבלת השניים בדצמבר. מה יקרה בשניים בדצמבר? אני יכול להגיד לך, זה יום העצמאות של האמירויות, ועד אז אמורים להגיע מטוסי F-35 לשם. לא, ביום הזה תהיה החתימה החגיגית. חתימה, עד אוקיי. עד שמגיעים זה לוקח זמן, כן, אבל חתימה כן. מאוד מפחידה את ישראל החתימה הזאת, ולכן בני גנץ מהר לנסוע לארצות הברית, בטיסת סכר ל-24 שעות, עם כל הפמליה המאוד מצומצמת, ויש לו כמה וכמה דרישות מאוד מעניינות. בראש ובראשונה הוא רוצה לקדם את הנושא הכספי. בזמנו כאשר אובמה העניק במרכאות, או לא במרכאות, את ה-40 מיליארד דולר ל-10 שנים, הוא התנה את זה בכך שאתם לא מבקשים שום דבר יותר. כמו שאתה נותן לילד מתנה, אין יותר מתנות ל-10 השנים הקרובות. כלומר, עד 2029... נכון, אני זוכר את ההתנאה הזאת. חסרה לנו היום מגבלת תקציב של 8 מיליארד דולרים. עם כל התקציבים של הסיוע האמריקני, של ה-MOU. מבקש את זה, גנץ, בואו, תשחררו את הכסף הזה. יש דברים, כן, תשחררו לי את הכסף הזה. דבר שני שהוא מבקש, להביא יותר פלטפורמות אוויריות לישראל בצורה מהירה יותר, כולל גם לספק... המטוסים שנוחתים אנכית? וגם את ה-V22, זה מסוק מטוס שאף מדינה בעולם לא אין לה אותה חוץ מלארצות הברית. כל הכוחות המיוחדים. אני רואה שרוצה לשאול משהו. אוקיי, כי זה נשמע לי קצת כמו שנור, כאילו, וואלה, אם אתם... מה באמת ישראל, מה האיום של F-35... באמירויות, שבאמת גם רחוקה מאיתנו גיאוגרפית. אתה לא מבין? זה נשמע קצת כאילו לרכוב על זה. היה פה דיל, ביבי בא לשמאל, תקשיב מה היה. ביבי בא לשמאל, הוא סיפר לי פשוט. חבר'ה, זה סתם. ביבי בא לשמאל ואמר להם, אתם תעשו מחאות כאילו ישראל ממש הולכת להשתגע מהמטוסף 35 של הפקקטה באמירויות שרחוקים מלא יודע, 1,500-2,000 קילומטר מישראל. קמה פה מאומה, עכשיו נתניהו אמר לגנץ, עכשיו אתה מממש תטוס לארצות הברית, תביא לנו כסף. כמו בשטייטל. אבל אנחנו שטייטל. גנץ, הבאת לנו את זה. עכשיו זו מדינה גאה וחזקה. אני טועה, מר פינקלר. באמת צריך להוציא תו מחיר על כל דבר שנותנים למישהו אחר? זה לא תו מחיר לכל מישהו אחר, זה תו מחיר בשביל עצמך. גם כשאתה עושה מסע ומתן עם בת זוגך, אתה עושה מסע ומתן מסוים. גם בהסכם נישואים וגם בהסכם חיים, גם עם הילדים. יש סכנה מייחוד האמירויות, כפרשן צבאי. נכון לערב הזה של ה' בתשרי, אין. אבל מי יודע, כמו שבמצרים היה, כמו שבירדן היה, כמו שבמדינות אחרות, יכול להיות שהנסיך הזה והמלך הזה, אגב נתניהו לפני שעה דיבר ארוכות עם היורש העצר הבחרני, בנוסף לדברים שדיברנו עליהם אתמול כאן, אז גם בחרן ברשימה, והוא מדבר איתו בלשון הכי בהירה שיש, אז היום הוא יורש עצר. מוחרתיים הוא לא יורש עצר, ראינו את זה בערב הסעודית, לא אחת ולא שתיים. בוא נגיד ככה. את הקש אנחנו מקבלים עכשיו, את האיום אנחנו שומרים לעתיד. נכון. בסדר? זה פייר להגיד? הגדרת את זה לחלוטין. יופי. הוא רוצה גם 50 מיוחדים, אבל זה הדבר המרכזי. רוצים 50 מיוחדים, הוא רוצה כסף, הוא רוצה... נכון, זה הדברים המרכזיים. מדינת ישראל ככה צריכה להתנהל וזה מעולה. נכון. אני רוצה לעבור איתך ברשותך טיפה לצפון. כן. תשמע, מתחילים פיצוצים בלבנון. אני מדמיין? כן. כלום. אני אסביר. לא, לא אמרתי שכלום. כיוון שגם אצלנו קוראים כל מיני דברים. ברור שבכל כפר וכפר, בדרום לבנון, ומדובר בכפר עין קיניה, שרוחק כמה קילומטרים בודדים משטח ישראל, מגבול ישראל, לבנון, ישנה שם מסגרת של אמצעי לחימה רבים של החיזבאללה, ואחד מהם מתפוצץ. הם לא מאשימים לא את ישראל, הם יודעים שזה דבר פנימי שלהם, הם יוציאו על זה הצהרה ככה שדיווחו בערב הזה, יש להם שם כמה הרוגים וכמה פצועים, ידנו לבמה לעשה. זה פוגע בהם לאור הדיבורים בלבנון על כך שחיזבאללה
אסף מחסני נשק אדירים? זה פוגע בדבר אחר, זה פוגע בעצם העובדה שמדובר בבית שבקומה השלישית והרביעית מתגוררות משפחות אזרחים, זה לא בית מבנה צבאי, זה לא כמו המתכל כאן או בסיס אישום איפשהו שם ברחבי הארץ שהוא בסיס צבאי, בסיס תחמושת, קורה אחת לב שמתפוצץ. אי אפשר להיות חסינים כנגד כל דבר. אנחנו יודעים מה התפוצץ שם? מחסן נשק של החיזבאללה, אמצעי לחימה של החיזבאללה. לא, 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 זה כפר, זה בסיס, עמדה של החיזבאללה שמאוישת מכמה וכמה אמצעי לחימה, בעת פקודה, הם ועוד 130 כפרים כאלה, לא טעיתי במספרים, 130 כפרים כאלה. 130 כפרים. נכון, שכולם מדרום לבנון, עד 17 קילומטר מגבול ישראל-לבנון, כולם מאוישים בחומרי לחימה. אוקיי, קורונה וצהל? צהל החליט לעשות למעשה הערב הזה, למעשה כבר אתמול, ומפרסם הערב הזה את כל רשימת הבסיסים האדומים, את כל המסגרות האדומות שבהם, כל בסיס שבו יש לו 300 חיילים ומעלה, שיש אחוז גבוה של חיילים, הוא ברשימה של הבסיסים האדומים. מי בראש הבסיסים האדומים? מי? בד אחד. בית ספר לקצינים. בית ספר לקצינים. מה עושים באמצע בד אחד? גצר של גבעתי, גם בסיס בת שבע של החיל התקשוב, ואפילו בסיס המפקדה של ההכשרות של צה"ל. אני יכול לגלות לכם, לא בבסיס של הבן שלי, שצוות של הבן שלי נמצא עכשיו כמעט כולו בבית אצלנו, הם בבידוד באיזה מקום, כולם אצלנו. תגיד לי, ככה צה"ל יכול להתנהל? תראה, שהפלחן יהיה בבית של זקי, אצלך תהיה העורב של לא יודע, והשלדג של בני גנץ. שלדג של בני גנץ. לכן הוא גם רוצה את המסוק הזה, כי זה חלק של ההובלה של החיילים המיוחדים. אפשר להירגע, נותנים את הנתונים. יפה שמדינת ישראל, יפה שצהל הגדול, אומר, אני אפרסם לכם בכל שני ורביעי את ה... מה המשמעות? זה אומר בסיס אדום, סוגרים אותו? זה אומר שהרבה מאוד מהחיילים שם נמצאים עכשיו בבידודים, הרבה מאוד מהחיילים שם מבודדים אותם, מוצאים אותם מחוץ למחנה, כמו זב, כמו מצורע להבדיל. מתי זה סכנה לביטחון? זה לא הסכנה לביטחון. אנחנו מדברים על 700 חיילים מתוך המאות אלפים שיש בצבא. תגיד לי, שמענו על 200 מיטות. נכון. בית חולים שדה שעוד לא ברור איפה הוא יוקם. האם בצבא כבר בשקט מתחילים לחשוב על השלב הבא? כי יכול להיות שנצטרך להרבה יותר. בוודאי. צהל יודע לעבוד היום בצורה מהירה מהיום למחר, ככה אמרו לי בצורה הכי מפורשת. כיוון שמי שאני הולך לדבר איתו הערב הזה בתשע בערב, אדם שאחראי על מערכים גדולים בצבא, והוא כבר סיפר לי בשיחה מקדימה שאנחנו הולכים היום לבסס את עצמנו עם הרבה מאוד יכולות לקראת החורף בחודש חודשיים הקרובים, לא מחכים לשבעת ולזעקת והיללת בתי החולים, אלא הרבה קדימה. יותר קובי פינגלר, שיהיה לך גמר חתימה טובה. תודה רבה, זקי, וגם לאורי זקי שמתפלל שאלו. בבית כנסת, וצם כמובן שגם בלי קשר לזה, שיהיה לך גמר חתימה טובה, ולכל עם ישראל, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. תודה רבה גם לך, קובי. תודה. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו. תכף ליטל שמש, ערב טוב מירושלים.